נתן לנו קצת זמן, בכוונה קצת לחצתי על הדוברים, כדי שגם להיות בסדר כלפי ההורות שקיבלתי מהדסת, אבל גם כדי שאפשר יהיה לפתוח את זה לדיון. אני חושבת שיש כאן איזה ככה רצף של פעילויות. אני רוצה רק להגיד משהו עכשיו כחברת ועדה. אני לא האמנתי שזה יקרה, ואני רואה שקורה, ואני מביאה שאתם שם בהדווה עובדים חזק, ואני מקווה שאתם גם תאמצו את הניסיון שלהם כדי לעזור. שאלות, הערות? אני קראתי השבוע את הדיווח בעיתון על ההצגה של משרד הדתות ושר הדתות את הפילוח המגדרי של תקציב משרד הדתות בוועדה לקידום מעמד האישה. והמילות פתיחה בכתבה, לפחות זאת שאני קראתי, הייתה מבוכה נרשמה בדיון הוועדה. והייתי שמחה לשמוע, אני לא יודעת אם יעל או מיאלון, אם מכירים קצת, ובאמת כל האמירה שהמשרדים יחליטו לבד מה הם בודקים, ויבחרו במה להתמקד ואת מה לפלח ועל מה לשים, את מה לשים במוקד, שהיא אמירה, זאת אומרת שהיא כוונה מאוד יפה, אבל בפועל, לפעמים אני מניחה שהתוצאות הן אחרות ממה שהתכוונו. אני מציע לא להתרגש משלבי ביניים כאלה. אני חושב שקודם כל אנחנו מגיעים כבר, מבחינת המלצות הוועדה צריך לראות שזה מתממש, ניתוח של 70% מהתקציב לקראת תקציב 2017. זה עוד... זה לא רחוק מאיתנו. בסדר? זה התקציב הבא. וזה בסדר, יש תהליך למידה. לא צריך לצפות שמשרד ממשלתי, אני אגיד זה בעדינות, משרדים בסופו של דבר כן רוצים לפרסם את המדיניות שלהם, לשווק אותם, וזה בסדר שתהיה ביקורת. זה חשוב שתהיה ביקורת והסתכלות על הנתונים, הסתכלות ביקורתית על הנתונים ודרישה לפתח את הנתונים הלאה ואת הניתוחים הלאה. קודם כל, מבחינת ההחלטה על מה מנתחים, אמרתנו, הגענו למשרדים בשלב הראשון כשמבחינתם זה סינית, הם לא יודעים מה אנחנו מדברים. ואז רגע, מה נשים, גברים? כן, מקוואות. זה משהו ש... שוב, לא צריך... ללכת בשלב הראשון, אני מבין את המקום לביקורת פה, אבל זה תהליך, זה שלב של תהליך. שוב, ברגע שיש את הנתונים, גם ברגע שזה מתפרסם, אז אפשר להגיד, הנה, אבל אתם צריכים לנתח עוד דברים. אתם צריכים לקחת את זה הלאה, אתם צריכים להבין יותר לעומק את הדברים. אז זה בסדר, זה תהליך, זה חלק מתהליך, וכל זמן שזה יוצג, שזה יוצג בוועדה למעמד האישה, בוועדת כספים, שמשרדים יצטרכו להציג את הנתונים שלהם, יהיו חשופים יותר שקיפות וביקורת, אז הדברים יתקדמו הלאה. אני רוצה להעיר בהמשך, כי גם אני קראתי את הכתבה הזאת, ומאוד אהבתי את מה שקרה שם בכתבה, כי קודם כל היא נכתבה על ידי עיתונאי ולא עיתונאית. זאת אומרת, שאם אנחנו אומרים שהטמעת החשיבה המגדרית זה שהוא חלחול לשכבות השונות, וכולנו הופכים להיות שחקנים, גם בהעלאת השאלות, אז כבר אהבתי את זה, שהוא ידע לשאול שאלות שלא שאלו, ואני, זה דבר אחד. ודבר השני, אני חושבת שזה בדיוק כמו שניסיתי להגיד כשדיברתי על התהליך המתמיד של הניתוחים. הרי אפשר לרדת כל פעם, עוד פעם, לעוד עומק ועוד עומק, ולאסוף עוד נתונים ועוד זוויות. השאלה המרכזית, או האתגר המרכזי, אני חושבת שעומד בפניכם, זה המקום שבו לא מסתפקים בחוברת הכחולה, ומחר שואלים שעות שאלות, וגם דברים שניתנו להם תשובות, יכול להיות שצריך היום לשאול אותם קצת אחרת, או להוסף להם עוד נתונים. כלומר, אם המשרד יכול להיות, לקחת אחריות על כך שזה יהיה באמת תהליך מתמיד ומתמשך, ולא, אוקיי, עשינו וי, ואני חושבת שזה לב ה... לב ההיגיון של הטמעת חשיבה מגדרית. כי הרבה פעמים גם כשפותרים איזה בעיה, נוצרת בעיה חדשה. ואותה צריך לגלות כדי לדעת. זאת אומרת השאלה, כמה מחויבות וכמה הדרכה. טוב.
השאלה שלי היא יותר לחלק הראשון של ההקדמה של הדברים של חנה ושל נעמי. אני באה מתחום החינוך. והסתכלתי על הפרסומים של המדד המגדרי ולא ראיתי שם התייחסות לחינוך. מעט מה, זאת אומרת, כן דובר שם על שנות לימוד, אז דבר אחד שאני רוצה להגיד זה שכשמדברים על חינוך, שנות לימוד זה כבר לא קריטריון מספיק, איכשהו דיברו על זה פה ושם, אלא כשצריך היום לבדוק גם את תחום החינוך. ואנחנו נראה שגברים יש להם השכלה פחות מאשר נשים, מכיוון שהם הולכים למקצועות שלא צריך בהם השכלה גבוהה, כי התמורה ללימודים שלהם היא גבוהה יותר, וגם התמורה ללימודים זה דבר שאולי צריך לדבר עליו, אבל מה שיותר מעסיק אותי זה בתי ספר, דיברנו על ארגונים פה, או דיברו, לא אני דיברתי, אבל דיברו על ארגונים, בית ספר זה גם ארגון. אבל בבתי ספר יש בעולם המערבי, יש שם רוב של נשים שעובדות שם, לפעמים זה 100% נשים, ואז השאלה שלי, אם זה 100% נשים, או 90% נשים, האם אין צורך לדבר שם על, בנושא של שוויון? נכון שיש שם הנחכה, יש שם פיזית 100% נשים, אבל האם זה אומר שהן כבר משתמשות בפרקטיקות פמיניסטיות? האם הן מנחילות פרקטיקות פמיניסטיות, האם הן משתמשות בבית הספר כאיזשהו מקום להתנגדות ולהוראה של דברים אחרים, של ערכים אחרים. אני לא ראיתי את זה כאן, ואני חושבת שזה שיש, כמו שיש מספרית רוב, זה לא מייתר את הדיון בשוויון. זאת אומרת, זה לא אומר שהארגון ההוא פתר את, את בעיות השוויון, וזה הנושא שלי חסר, מכיוון שאני באה מהתחום הזה. אני רציתי לדעת איך אתם מתייחסים לנושא הזה. אני עשית את הדיון למקום שלא דיברנו עליו היום על מדד המגדר, ואני אגיד משהו אחד כתשובה לה. כל, האיכות של מדד המגדר של שוות הוא, שזה לא שיש לנו איזה כמה תחומים, שאיתם אנחנו רואות חוזרות ובודקות וכמה אינדיקטורים שבכל אחד מהתחומים, אלא הרעיון המרכזי הזה שכל פעם אנחנו מוסיפים עוד ועוד, מרחיבים את התחומים ובכל תחום מעמיקים את האינדיקטורים שנבדקים. אז הרעיונות שאת אמרת הם רעיונות טובים, ואפשר לה כמובן להמשיך ולהראות, שזה בדיוק הנקודה שניסיתי לבוא ולומר, התמעת חשיבה מגדרית, או איסור, או הצגת הבעיה, היא לא תהליך שאנחנו סוגרים אותו ב2-3 אינדיקטורים, זה מהלך מתמיד של חפירה עוד פעם לעומק ועוד לא, ויותר לעומק, זה גם מה שאמרתי לאלון. מה שכן, וזה תהיה לך תשובה אני מקווה בהמשך, זה שלהסתכל על מערכת החינוך כארגון, זה אחד מהתחומים שאנחנו רואים שוות בארגונים, אפשר ללכת גם למראות, גם ידברו על זה בהמשך. אין, מה שצריך להבין, אני, שאין פה פתרונות קסם, ואין פה צ'קליסט, אין פה, זה עשינו וגמרנו. אנחנו במהלך מתמיד, שכל הזמן צריך לעלות ולהעמיק ולהרחיב ולשאול עוד ועוד שאלות. נתונים, זה רק נקודת פתיחה. אני חושבת שקיבלתי הוראה לסיים. תודה רבה לדוברים.